רק רציתי להיות הראשונה שאומרת לך מזל טוב וברוך הבא. לא, מה? מה קורה בחצויה? אני רוצה להציג לכם את הכוכבים של חצויה! שלום, אני יון, ובימים האחרונים אני נרדף על ידי משהו שאני לא יודע להסביר. נו, אולי בכל זאת תחזור? הם כבר עשו דושן עם הקצין מדינה. מתי חזרת? עכשיו. אסור לך לעשות את זה. את מה? חצויה. איפה אתה, אה? למה אתה לא בא עכשיו? טוב, הוא השתגע. מה, אתה לא מבין שכולם עברו הלאה? החזרה שלך לפה מבלבל את הכל, אתה לא צריך להיות פה. אני ארוס אותך. לא רק שלא תקבל תפקיד בחצויה, גם לעבודה בחברת שמירה לא יקבלו אותך. אתה מאיים עליי? כל הזמן משהו מסמן לי ליאו, עמית, חצויה. אני משתגע. שום דבר לא מוזר לך פה בהפקה? חוץ ממך, לא ממש. איפה אתה, אה? למה אתה לא בא עכשיו? מה, אתה מפחד? די כבר! יון, זה מגוחך, אין דברים שרודפים אותך.